בשנים האחרונות עושות מערכות בטיחות כמו ABS ו-ESC את דרכן לכלי רכב דו-גלגליים, ועדיין מספר הכלים המצוידים בהן נמוך מאוד, ונשאלת השאלה, האם המערכות האלה באמת חשובות כל כך לרוכב הממוצע? לקורט דה מסנייר, מדריך רכיבה בכיר ב-BMW, אין שום ספק בכל הקשור לנחיצות מערכת ה-ABS. לפני מספר ימים ביקר דה מסנייר בישראל לצורך הדרכת רוכבי משטרת ישראל העושים כיום שימוש נרחב באופני החברה. בשלב ראשון הדגים קורט כיצד בולם אופנוע ללא ABS במקרה חירום על כביש יבש, בלימה מהירה ופתאומית לצורך מניעת תאונה. קל לראות כיצד הגלגל האחורי מפסיק להסתובב, ננעל לחלוטין ומחליק על הכביש. מרחק הבלימה כאן גדול יחסית, ונדרשת גם תשומת לב מצד הרוכב כדי שלא לאבד שליטה. כאשר מערכת ה-ABS מופעלת, התוצאה שונה לגמרי. אנו רואים כי מרחק הבלימה התקצר משמעותית, ולא פחות חשוב, האופנוע נותר יציב, שומר על הכיוון, ומאפשר לנו אפילו סטייה תוך כדי לאורך כל הבלימה. ומה קורה כאשר הכביש אינו יבש אלא רטוב דווקא, מצב שאנחנו עומדים לפגוש לא פעם במהלך החודשים הקרובים. שימו לב כי ללא מערכת ה-ABS מרחק הבלימה יהיה גדול למדי שכן החיכוך עם האספלט נמוך, רק דמיינו מה קורה כאשר אנו נאלצים לבלום כך מאחורי מסעית. אין ספק שעל רטוב יכולתה של מערכת ה-ABS הופכת למרשימה עוד יותר. אנו רואים שגם בכביש רטוב מרחק הבלימה התקצר משמעותית, ושוב, במהלך כל הבלימה, הרוכב מסוגל עדיין לשלוט באופנוע ובכיוון ההתקדמות שלו. Kurt, when I ride with ABS in the rain, is this an insurance policy? I can do whatever I want? Yes. Until you stay straight on, you can go like a crazy on the front brake and we ensure that nothing will happen to you. Because we have here a very sophisticated ABS system who is able to manage the speed of the two wheels, and we will not pass the limit that you will lose the control on the front wheel. The right way with ABS is to take your front lever and to push it harder, not like a racer, very aggressive. Otherwise, your front wheel will block immediately, and then the brake pads will go open and your brake distance will become longer. The most important is where you are looking. You must look front of you very wide, because even if it's wet, you never know how much there will be sleep. And ABS help you to keep the bike stable, and if the brake distance is too long, you can always avoid the obstacle. So you can keep on riding. Yes, you can keep on riding and handling of the bike. אין ספק ש-ABS היא אחת ממערכות הבטיחות החשובות ביותר שאתם יכולים לרכוש כיום, בעיקר אם אתם רוכבים על אופנוע. אין לכם כסף או אפשרות לשלב מערכת כזו בדו-גלגלי שלכם? זכרו לפחות כלל חשוב אחד. במהלך כל שלב הבלימה, שמרו על מבט לפנים. ועוד טיפ אחד קטן. נסו לרכב כך שלא תיאלצו לבלום בפאניקה.